לבנים, שכל אחד מהם יהיה ציור שאני ואת נצייר ביחד. ראי צבע, איזה שאת רוצה ולא מחליפי. מה את בוחרת? ירוק. ואני אבחר כתום, בסדר? כן? יופי. עכשיו אני מתחילה ועושה איזושהי צורה, קשקוש, דימוי, ואת משלימה. נכון? בריבוע הזה. אחרי זה את מתחילה ואני משלימה. פעם אחת אני מתחילה, פעם אחת את מתחילה. נכון? ואז השני משלים. מה שבא לו. יכולים לעשות מה שבא לנו? אז אני אתחיל. Smiley.